הנושא של הארבע שעות הבאות, הבינום של ניוטון, תוך כדי זה נראה גם משולש פסקל וזהויות קומבינטוריות. נתחיל עם הבינום של ניוטון. המטרה שלנו להגיע לנוסחה של x פלוס y בחזקת n. נתחיל עם x פלוס y בגובה 0, שזה 1, x פלוס y בחזקת 1, שזה x פלוס y, x פלוס y בריבוע. זה x פלוס y כפול x פלוס y. נפתח את הסוגריים, x עם שתיהם ו-y עם שתיהם. זאת אומרת, מה שהיה כתוב פה, פעם אני מדביק את x מצד שמאל של כל אחד מהם, ופעם אני מדביק את y מצד שמאל של כל אחד מהם. אז נדביק x מכל צד אחד שלהם, xx פלוס xy. עכשיו נדביק y לכל הסיפור הזה. yx פלוס yy. בשלישית, מה שכתוב כאן היה בריבוע, בשלישית אני לוקח את כל מה שכתוב פה, מכפיל ב-x פלוס y. זאת אומרת, שאני מכפיל את זה ב-x, ומוסיף לזה את מה שתוצאה, שאני מכפיל את זה ב-y. מבחינה ויזואלית, מה שאני עומד לעשות זה לקחת את כל מה שכתוב קודם, את כל המילים הבינאריות שכתובות פה, ולהדביק לכל אחד מהמילים הבינאריות האלה x פעם אחת, ואחר כך להדביק y פעם אחת. זאת אומרת, לוקח את כל מה שכתוב פה, מדביק x מצד שמאל, x, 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 פלוס x, x, y, פלוס x, y, x, פלוס x, y, y, פלוס, עכשיו אני חוזר לתהליך, כשאני מדביק בצד שמאל, y במקום x. y, x, x, ועוד y, x, y, ועוד y, y, x, ועוד y, y, y. מה שמעניין אותי פה, הסדר בתוך בין ה-x'ים וה-y'ים לא ממש חשוב לי. לכן מעניין אותי כמה פעמים x מופיע וכמה פעמים y מופיע. למשל, פה מופיעים שתי x'ים ו-y 1. גם פה מופיעים שתי x'ים ו-y 1. וגם פה מופיעים שתי x'ים ו-y 1. איפה זה ברח לי? הנה. אז בואו נסמן כאן שתי קווים בשביל להגיד שיש שתי x'ים. בסדר? כאן יש 3 x'ים. אני אשמן 3 קווים. כאן יש x1, נסמן קו 1, וכאן אין בכלל x'ים. אוקיי, אז x בשלישית מופיע פעם אחת, x בריבוע מופיע 1, 2, 3, 3 פעמים x בריבוע, השאר זה y, פלוס 3 פעמים x, y בריבוע, פלוס y בשלישית. אם היינו רוצים שזה יראה לגמרי סימטרי, היה כדאי לשים אחרי x בשלישית y בגובה 0, ולפני x בשלישית, y בשלישית x בגובה 0. אז ככה אנחנו רואים משהו אחיד. כל האיברים ברב איבר הזה בנויים ממקדם, x בחזקת משהו, y בחזקת משהו. מה משותף לסכום החזקות, לחזקות של x ו-y? שסכום החזקות הוא בדיוק 3. למה הוא בדיוק 3? כי לקחנו מכל אחד ואחד מהסוגריים האלה בדיוק 1. או את x או את y. אוקיי? אז אני מצפה שאם אני אכתוב x פלוס y בחזקת n, אני מצפה לראות נוסחה שבה כל האיברים נראים x בחזקת משהו, נניח k, y בחזקת המשלים ל-n, n מינוס k, איזשהו מקדם, A נקרא לו נניח האיבר ה-K, ואני מצפה לסכם. כאשר ה-K יכולים להיות החל מ-0, x בגובה 0, עד מקסימום n. ואותי מעניין לדעת מה זה המקדם הזה AK. אז יש לנו לקחת את x פלוס y, כפול x פלוס y, כפול x פלוס y, בלה בלה בלה, כפול x פלוס y,
n פעמים, ואני מעוניין לדעת מה המקדם של x בגובה k, y בגובה n מינוס k, בתוך המכפלה הזאת. אם אני אדע את זה, זה יהיה ak, וסיימתי את הנוסחה. למשל, מה המקדם של x בחזקת 1? אז אני שואל בעצם כמה פעמים מופיע לי כאן ביטוי y, y, x, y, בלה בלה בלה, שמופיע בו בדיוק x1 פה. אוקיי? אז ה-x1 הזה יכול להיות או פה, או פה, או פה, וכן הלאה. אם הוא פה, סימן ששלפתי אותו מהסוגריים הראשונות. אם הוא פה, סימן ששלפתי אותו מהסוגריים השניות, ומהשאר שלפתי את y. אם הוא פה, סימן ששלפתי אותו מהסוגריים השלישית, משם שלפתי את y. אז בסך הכל כמה אפשרויות יש לשלוף x מאחד הסוגריים? יש n אפשרויות. אם היו לי שתי x'ים, היה פה x ופה עוד x1, אז זה מחפש את כל הזוגות x'ים. או שאני אקח את x מפה ומפה והשאר את y. או שמפה ומפה והשאר את y. או שמפה ומפה והשאר את y. אני צריך לבחור שתי סוגריים מבין n הסוגריים האלה כדי לשלוף מתוכם את x, ובשאול כל שאר הסוגריים אני רוצה לשלוף את y. בואו נדבר על k עכשיו. אני רוצה לדעת מה המקדם של x בגובה k. אז זה אותם ביטויים ש-x מופיע k פעמים. אוקיי? אז אני צריך להחליט מאיפה אני שולף את x, כאשר מותר לשלוף את x k פעמים. אז זה מספר האפשרויות לבחור k מקומות. נזכיר מה לעשות שם, לשלוף מתוכם x, שים את זה ככה במרכאות, לשלוף מתוכם x, מתוך סך הכל y המקומות, n המקומות. אוקיי, יש לי כאן n מקומות, מתוכם אני צריך לשלוף, לבחור k. עכשיו, בחירת k מתוך n, מיד שואלים את שתי השאלות הסטנדרטיות, חזרות, חשוב לא חשוב? אם או בלי, סדר, חשוב או לא חשוב. אז אלה שתי השאלות, חזרות וסדר. תן לי רק לסיים את המשפט ואז אני אענה לך, או ש... n מינוס k. תודה. אז חזרות. האם מותר לבחור סוגריים פעמיים? אני צריך לבחור k סוגריים מתוך n. האם יש סוגריים פה שאני בוחר פעמיים? לא. אז בלי. סדר. האם הסדר חשוב? האם ההחלפה בין ה-x הזה וה-x הזה, יש לה משמעות? האם, למשל, לקחתי x מפה ומפה, אחר כך אני צריך לענות על השאלה, מה קורה אם לקחתי x מפה ומפה? לא. אוקיי, אז זה בדיוק העונה על השאלה. שתי האפשרויות האלה נחשבות לאפשרות אחת בשבילך. לכן הסדר לא חשוב. ומה המסקנה מזה? זה מספר האפשרויות, הוא n מעל k. זה ak. המקדם ה-k בבינום של ניוטון. אז לזה קוראים הבינום של ניוטון. x ועוד y בגובה n שווה סכום k מתחיל מ-0 ועד n, n מעל k, x בגובה k, y בגובה n מינוס k. זה נכון לכל n טבעי, כולל 0, רק 0 יש הסתייגות, שלא יקרה לך מצב של 0 בגובה 0, כן? אז אם מישהו מפריע לו שיגיד, החל מ-n שווה 1 ונגמר הסיפור. אבל זה גם נכון לגבי n שווה 0. רגע, לוח, לא יודע איזה מספרים, לוח הקודם, כן, מה השאלה? יש תאמר שאין חזרות, זה אומר
כדי לענות לך לשאלה, למה אני מתכוון אין חזרות, אני אחזור על השאלה שמה אני שואל. מספר האפשרויות, לבחור K מקומות מתוך N מקומות. אתה צריך לבוא, להניח, אתה רוצה לדעת מקדם של X בשלישית, אתה צריך להראות לי פה שלוש מקומות. אז נניח שאתה מראה לי את זה, את זה ואת זה. הראית לי שלוש מקומות? הייתי יכול להגיד את זה, את זה ואת זה? זה המשמעות של חזרה, שבחרתי את המקום הזה פעמיים. כי הבחירה שלך היא בחירה של מקומות, האלמנט שלך זה המקומות, אוקיי? שאלות? אוקיי. בוא ניתן דוגמה. כמה זה x ועוד y בריבוע? זה סיגמה. k שווה 0 עד 2 של 2 מעל k, x בגובה k, y בגובה 2 פחות k. אוקיי, יש לו לולת 4, 0 to 2, אני מתחיל להציב 0, ועוד להציב 1, ועוד להציב 2, ונראה מה יקרה. אז נתחיל להציב 0. כשאני מציב k שווה 0, אני מקבל 0 מעל 2, שתכה, 2 מעל 0, x בחזקת 2, 0, y בחזקת 2 מינוס 0, ועוד. עכשיו, זה נשאר 2, זה נהיה 1, k שווה 1, x בגובה 1, y בגובה 2 פחות 1, 1. ועוד, 2 מעל 2, x בגובה 2, y בגובה 0. אז קיבלנו x בריבוע, סליחה, y בריבוע, ועוד פעמיים x, y, ועוד x בריבוע. אוקיי? אז בואו בלוח האחרון. נתפס בדוגמאות אחד אחד. x פלוס y בגובה 0, x פלוס y בגובה 1, x פלוס y בגובה 2, x פלוס y בגובה 3, שווה. נתחיל מ-x פלוס y בשלישית. המקדמים הבינומיים הם 0 מעל 3, 1 מעל 3, סליחה, 3 מעל 1, 3 מעל 2 ו-3 מעל 3. אוקיי? עכשיו אני כותב את ה-X'ים. X מתחיל מהחזקה הנמוכה ביותר, X בגובה 0, ועולה כל פעם ב-1. X בגובה 1, X בגובה 2, X בגובה 3. עכשיו Y. Y מתחיל מהחזקה הגבוהה ביותר ויורד ב-1 כל הזמן. Y בשלישית, Y בריבוע, Y ו-Y בגובה 0. ואני מקבל x, y בשלישית ועוד 3x y בריבוע ועוד 3x בריבוע y ועוד x בשלישית. כאן המקדמים היו 1, 3, 3, 1. קודם המקדמים היו 1, 2, 1. שכאן כותבים x בגובה 0, y בריבוע, x בגובה 1, y בחזקת 1, x בגובה 2, y בגובה 0. כאן כותבים x בגובה, המקדמים הם 1 מעל 1, סליחה, 0 מעל 1 ו-1 מעל 1. x בגובה 1, y בגובה 0, y בגובה 1, כאן x בגובה 1, y בגובה 0. כאן האיברים הם 0 מעל 0, x בגובה 0, y בגובה 0, שזה 1. אוקיי, בואו נסתכל כאן על המקדמים הבינומיים. הנה, 1, זה השורה השנייה, זו השורה השלישית, זו השורה הרביעית, ואנחנו רואים כאן 1, 2, 3, 4, הבא אחריו יהיה 5 וכן הלאה. זאת אומרת, אם נסתכל רק על המקדמים, נקבל משולש. למשולש הזה קוראים משולש פסקל.
הראש של הפירמידה 0 מעל 0. השורה השנייה 1. 1. השורה השלישית 2. 0, 1, 2. השורה הרביעית 3, השורה החמישית 4 וכן הלאה. פה זה 3, פה זה 4. כאשר מה שכתוב פה זה עבור n שווה 0, מה שכתוב פה זה עבור n שווה 1, מה שכתוב פה זה עבור n שווה 2, מה שכתוב פה זה עבור n שווה 3, מה שכתוב פה זה עבור n שווה 4. אם ככה זה ציר כאילו n במערכת הצירים שיש לנו. לעומת זאת, מה שכתוב כאן למטה זה עבור k שווה 0. 0, 0, 0, 0, 0. זה 1, 1, 1, 1. זה עבור k שווה 2. זה 2, זה 2, זה 2. זה עבור k שווה 3. זה 3, 3. זה עבור k שווה 4 וכן הלאה. כך שזה כאילו, הכיוון הזה, זה כאילו ציר K במשחק. ציירתי את זה בצורת משולש. אילו הייתי מיישר את זה, הייתי מקבל חצי אלכסון של מטריצה. כל אלה מתחת לחצי אלכסון. אם הייתי מצייר את זה בתור מערך דו-ממדי, אין על K. בתור משולש, יותר נוח לראות כל מיני דברים שנראים גיאומטריים. אז נשאיר את זה משולש. נציב את המספרים ונראה מה קורה עם המספרים. 1, 1, 1, 1, 2, 1. וכולי. אם איזשהו סיבה מישהו יצייר לך את משולש פסקל ואתה רוצה לראות כמה זה x פלוס y בשביעית, אז אתה מסתכל לשורה השביעית ויש לך שם את המקדמים של משולש פסקל. המקדמים הם 1, 7, 21, 35, 35, 21, 7 ו-1. ליד, לידם צריך לכתוב XY בחזקות עולות ויורדות. אוקיי? אני מצטער שבווידאו לא רואים את הצבעים, אבל זה מה יש. לכם אני בכל זאת אעשה. אז החזקה הגבוהה ביותר מתחילה ב-Y, והנמוכה ביותר ב-X. אז זה X בגובה 0, X בגובה 1, X בריבוע, X בשלישית, X ברביעית, X בחמישית, X בשישית ו-X בשביעית. זה ה-X. ואחר כך ה-Y בחזקות הפוכות. X מתחיל בשביעית, או שנתחיל משם. X מתחיל ב-0, Y מתחיל ב-0, y בגובה 1, y בגובה 2, y בגובה 3, y בגובה 4, y בגובה 5, y בגובה 6 ו-y בגובה 7. והנה יש לכם את הבינום של ניוטון עבור n שווה 7. עוד רגע נראה. עכשיו אנחנו מדברים על התכונות של המשולש. איזה תכונות רואים שיש למשולש? למשל רואים, תכונה מספר 1, רואים שהשפה
זאת אומרת, כל מה שכתוב פה זה 1. אני כרגע כותב את התכונות במילים אינטואיטיביות, לא מדויק פורמלית, אחר כך אני כותב כל תכונה ותכונה פורמלית, עם אותיות מסודר, ומוכיח את התכונה. כרגע קודם כל נראה כאילו אובזרבציות, מה רואים פשוט יותר או מסובך יותר ממה שיש פה. אז קודם כל השפה היא 1. שימו לב לשורה אחרי השפה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 וכן הלאה. המספר שכתוב פה הוא בדיוק מספר השורה. זאת אומרת, אם זה כתוב כאן 7, זה מספר השורה 7. אתם רואים, המקדם של x בשביעית, המקדם הבא בתור, זה בדיוק 7. המקדם של x בעשירית פה יהיה 10. אוקיי? זה גם נכון פה, ובגלל סימטריה שעוד מעט נדבר עליה, זה גם נכון פה. אז נכתוב במרכאות ליד שפה, זה n. עוד רגע נסביר מה הכוונה בצורה פורמלית. עוד משהו שרואים, שכל מה שיש בחצי הזה, זהה לגמרי מה שיש בחצי הזה. אוקיי, סימטריה. עוד משהו רואים, 10 ועוד 10, 20. 20 ועוד 15, 35. סכום של כל שתיים, סמוכים, נותן את זה שמתחתיהם. אוקיי? או אם אתם רוצים, כל אחד שווה סכום 2 מעליו, אם יש כאלה. איבר. התכונה הזאת זה התכונה היסודית של משולש פסקל, לפעמים קוראים לה זהות פסקל, תכונת משולש פסקל וכו'. התכונה שסכום 2 שווה לזה שמתחתיה. 6. נסכם את כל איברי השורה ונראה כמה יוצא. השורה הראשונה, 1. שורה השנייה, הסכום פה זה 1, הסכום פה הוא 2, הסכום פה הוא 4, הסכום פה הוא 8, הסכום פה הוא 16. אוקיי? הסכום שורה n, 2 בגובה n. ובגלל שנשאר לי רק עוד תכונה אחת, אז אני אצטופף קצת. בעצם למה להצטופף? אפשר למחוק את זה. שש. נסתכל רק על האלה שבמקומות האיזוגים. אחד, ועוד 10, ועוד 5. 16. אוקיי? נסתכל על הזוגים פה. 5, ועוד 10, ועוד 1. תסתכל כאן, 1 ועוד 15, 16, ועוד 15, ועוד 1, 32. נסתכל לאחרים, 6 ועוד 20, 26, ועוד 6, 32. 2 עסקת כאן לפחות 1. אז סכום כל האיזוגים שווה לסכום כל הזוגים. סכום, וכמובן אני מתכוון בשורה, כן? בשורה, סכום אלו במקומות הזוגיים שווה לסכום אלו במקומות האי-זוגיים. אוקיי, אז נסתפק בתכונות האלה. יש עוד תכונות שקל לראות. למשל, שזה, אם מסתכלים על האיברים, זה עולה עד האמצע פחות או יותר, ואחר כך מתחיל לרדת. אוקיי? הייתי מספיק בעצם להגיד שעד האמצע זה עולה, ואז בגלל הסימטריה ברור שבכיוון ההפוך זה יורד בהמשך. טוב, נתחיל לעבור על התכונות.
מה שאני מתכוון לעשות עכשיו זה לקחת תכונה תכונה, להוכיח אותה בשתי אופנים. דרך אלגברית ודרך קומבינטורית. אוקיי? למרות שהראשון טריוויאלי, אני אעשה את זה רק כדי להדגים את הרעיון. אוקיי? אז מה הראשון אומר? הראשון אומר שמה שיש פה ומה שיש פה בשפה זה אחד. לעבור ללוח הימני ביותר בבקשה. הימני ביותר, כן. מה שיש פה, מה המשותף לכל מה שיש פה? כאן כתוב 0. ומה המשותף לכל מה שיש פה? ה-N וה-K זה אותו דבר. אוקיי? אז בואו נכתוב את התכונה הזאת. N מעל 0. זה אותו דבר כמו N מעל N, וזה 1. זה מה שאומרת התכונה שאמרתי לה, קראתי לה במילים, השפה היא 1. אוקיי? אלה האיברים שיושבים בשפה. אני לא כותב כאן את הקמת לכל N, ברור שאני מתכוון לכל N. לכל N גדול שווה 0. אוקיי, אז למה נכון ש-N מעל 0 זה 1? אלגברית. או קומבינטורית. נתחיל אלגברית. מה זה אלגברית? תציב. N עצרת חלקי N מינוס 0 עצרת כפול 0 עצרת. שווה N עצרת חלקי N עצרת. שווה 1. בסדר? זה מה שכתבתי פה, זה נוסחה גם של זה וגם של זה, רק אולי הסדר של שתי אלה הפוך. אמרת. קומבינטורית. נתחיל מלבחור N. אני רוצה לבחור N אלמנטים מתוך N. סדר לא חשוב, ובלי חזרות. זאת אומרת, אני רוצה לבחור את כולם. מישהו הביא לי קבוצה, אומר לי, תמצא לי כמה תתי קבוצות בגודל כל הקבוצה יש. אוקיי? אז זה כל הקבוצה, אין יותר אפשרויות, זו האפשרות היחידה. רוצה לבחור ועד כיתה שמכיל את כל הסטודנטים, אז יש רק ועד אחד כזה, כי הסדר בתוך הוועד לא חשוב, ואני לא יכול לעשות חזרות וכן הלאה. אוקיי? אז בחירת לבחירת N אלמנטים מתוך N כאשר אין חזרות, וסדר לא חשוב, כי אם הסדר היה חשוב זה המכפיל בין הצרת, כן? בסדר לא חשוב, יש רק אפשרות אחת. אין לי כוח לכתוב את השני, לבחירת אפס אלמנטים מתוך N, לא לבחור בכלל, יש רק אפשרות אחת. ומה היא? קבוצה ריקה. סליחה? כמה תתי קבוצות יש לקבוצה בגודל N שגודלם 0? התשובה היא, יש רק תת קבוצה אחת, קבוצה ריקה. או כמה ועדים בגודל 0 אני יכול לבחור לכיתה הזאת? תביא צילומים של הוועדים האלה. אז אתה יכול להביא צילום אחד. בצילום הזה אין אף אחד לא יושב בוועד. אוקיי, אז זו הייתה הבעיה הראשונה. אז גמרנו עם השפה, ליד שפה. נעבור שוב ללוח הימני ביותר. מה זה ליד שפה? בוא נסתכל. ליד שפה, מה מאפיין את כל האיברים ליד השפה? K שווה 1. אוקיי? מה מאפיין את כל האיברים ליד השפה הזאת? K שווה N מינוס 1. כן? זה ב-1 פחות מיד. אוקיי? אז בוא נכתוב את זה. תכונה מספר 2. ש-N מעל 1. או סימטרית, N מעל N מינוס 1, זה N. אני משאיר לכם את התרגיל האינטליגנטי, למה אלגברית זה יוצא N. אלגברית. בסדר? קומבינטורית. קומבינטורית. אני שואל את השאלה, מספר האפשרויות לבחור אלמנט בודד מתוך N אפשריים.
בכלל לא משנה אם זה עם חזרות או בלי חזרות, אין משמעות לדבר על סדר, כי בחרת רק אחד. אז מתוך אין אלמנטים, יש לך או את הראשון, או את השני, או את השלישי, וכן הלאה, עד האין. אז זה הסבר קומבינטורי, ואין מינוס אחד, זה אותו דבר, רק תגיד את מי לא לבחור, במקום להגיד את מי כן לבחור. אני עובר ללוח לא הימני ביותר, אלא זה שאחריו, את הימני אני רוצה להשאיר שלם. גם את זה אני רוצה להשאיר שלם. כתובים בתכונות. טוב, אז אני עובר ללוח כמעט השמאלי ביותר. אני כבר למדתי לקח לא להגיד 1, 2, 3, 4 כשלא רשום. אוקיי, אז תכונה מספר 3, סימטריה. אני חוזר לתכונה ללוח מספר 1, ללוח ימיני. מה המשותף לשתי האיברים האלה, ואחר כך לשתי אלה, וכן הלאה? מה קורה בין זה לבין זה? הם ביחד N. ה-K פה וה-K פה משלימים אחד את השני ל-N. אוקיי, זה הסימטריה. אז N מעל K זה אותו דבר כמו N מעל N מינוס K. אלגברי טריוויאלי, קומבינטורית גם טריוויאלי, אבל נסביר בכל זאת. אתה מרצה בטכניון, אמר טריוויאלי ורצה להמשיך, וסטודנט אמר לו למה טריוויאלי, והסטודנט חשב 10 דקות, יצא חשב עוד 10 דקות, חזר אמר כן כן זה טריוויאלי והמשיך את השיעור. אוקיי, בכל זאת זה טריוויאלי. אני רוצה לבחור כאלמנטים מתוך N. אז מספר האפשרויות לבחור כאלמנטים מתוך N. כמו, כי יש העתקה חדד, מספר האפשרויות לבחור את N מינוס K שלא יבחרו. בואו נחסה לבחור כאלמנטים מתוך N לבד. בואו נכתוב איזה משהו ש... לבד. אוקיי, שלא יבחרו לבד. אני רוצה לבחור מתוך הכיתה הזאת שלושה סטודנטים שיצגו אתכם לבד, שהסדר לא חשוב ובלי חזרה וכו'. אז אני אומר, השלושה, תעמדו פה, מצלם. לוקח שלושה אחרים, מצלם. יש לי את כל האפשרויות של הצילומים. בינתיים מישהו אחר צילם את מי נשאר בכיתה. נשארו N מינוס 3 אנשים, והוא ספר את כל האפשרויות לבחור N מינוס 3 מתוך. כי זה כל האפשרויות לא לבחור. אוקיי? ולכן יש העתקה חד-חד בין אלה לבין אלה. על כל אחד מהקבוצה הזאת יש תמונה מתאימה בקבוצה הזאת. אז הסימטריה נגמר, ונתחיל עם רמה קצת יותר גבוהה של תחכום. אני רוצה לנצל, להוכיח את התכונה שסכום של 2 שווה לזה שמתחתם. אוקיי? אז בוא ניתן לזה, לשורה הזאת שם. לשורה הזאת ניתן את השם N. אז אם זאת היא השורה N, מה השורה הזאת? N פלוס 1. אז אוקיי, אז את המקדמים הבינומים אני אכתוב כאן N, וכאן N פלוס 1. את זה מיליתי. עכשיו נשאר למלא את התוכן. בוא נחליט שהאלכסון הזה הוא K. אוקיי? אז כאן כתוב K. אז מה האלכסון הזה? K פלוס 1. אז אני כותב כאן K פלוס 1, K פלוס 1. אוקיי? עכשיו יש לי שמות גם. לשני האיברים ולזה שמתחתיהם. לכן אני יכול לכתוב נוסחה. צריך להוכיח, הטענה שיש לנו פה, זה ש-N מעל K ועוד N מעל K פלוס 1, זה שווה ל-N פלוס 1
מעל K פלוס 1. זאת תכונה מספר 4. קוראים לה זהות פסקל, זהות משולש פסקל. בעצם התכונה הזאת היא, זו תכונה שבזכותה בניתי את, את המשולש. נחזור ללוח שני מצד... יפה. אם אני רוצה לבנות את השורה השנייה, עכשיו שיש לי תכונה הזאת, זה משחק ילדים. אוקיי? 1, 8, זה ועוד זה 28, זה ועוד זה 46, זה ועוד זה... כמה? 56 לכל אלה שלומדים את הקורס כמה פעמים. זה ועוד זה 70 וכן הלאה. ובעצם מה שיש לי פה, יש לי פה נוסחת נסיגה, נוסחה רקורסיבית שמתארת איך לבנות את כל האיברים על סמך זה שיש לי את השפה שהיא 1. אוקיי, התכונה של השפה והתכונה הרקורסיבית 4, על סמך זה אני יכול לבנות את כל המשולש. הנושא של רקורסיה, בסיס של אינדוקציה וצד האינדוקציה וכל הדברים האלה שאולי אתם מכירים, בכל זאת נלמד שבוע הבא. ואז אני אשתמש בכלים האלה כדי לחזור על מה שאני אומר עכשיו. אוקיי, אבל לכן זו תכונה מאוד מאוד חשובה. אוקיי, אני חוזר לארבע. אז אני רוצה אלגברית קודם כל להוכיח. אוקיי. אלגברית, אני פשוט... מציב לנוסחה ובודק שכל מה שצריך לצמצם מצמצם והכל מסתדר. אוקיי? יש לי זמן לזה? יש. נעשה את זה. אז מה יש לנו כאן? n עצרת, n מינוס k עצרת, k עצרת ועוד n עצרת, n מינוס מה שכתוב פה, מינוס k, מינוס 1 עצרת, כפול k פלוס 1 עצרת. אז יש לי כמה אפשרויות לעשות את זה. או להתחיל מהגף שמאל, לפתח ולהגיע לאגף ימין, או לכתוב את אגף ימין ולכתוב באמצע סימן שאלה ולהתחיל לשנות כל מיני דברים עד שבסוף אני אגיע שאחד שווה אחד ואני אגיד שלכן השורה הראשונה הייתה נכונה, איך שאתם רוצים. אין לי בעיה גם ללכת מצד שמאל לצד ימין, ללכת מצד שמאל לצד ימין. אז מה אני רוצה להגיע? אני רוצה להגיע שבצד הזה כתוב n פלוס 1 עצרת, לא n עצרת. אוקיי? אז אם אני רוצה להוציא n פלוס 1 עצרת החוצה, ולמטה אני רוצה להוציא k פלוס 1 עצרת, ולפניו, מה יש שם? ההפרש ביניהם, n מינוס k עצרת. אני רוצה להוציא את זה מהסוגריים. אז נראה מה הפער בין זה לזה ונכתוב פה, כדי שהמכפלה של מה שכתוב פה וזה, זה זה. ואותו דבר בין זה לזה נכתוב פה. אוקיי. אז כדי להגיע מפה לפה, מה אני צריך לעשות? לחלק ב-n פלוס 1, נכון? כדי להגיע מפה לפה, אני לא צריך לעשות כלום. כדי להגיע מפה לפה... זה אמור להיות n מינוס k מינוס 1. עוד פעם? זה אמור להיות n מינוס k מינוס 1. לא, זה n פלוס 1 פחות k פלוס 1. האחד נופל משתיהם. בסדר? אז אני חוזר עוד פעם אחד. יש לי כאן k פלוס 1. כי אם אני רוצה להגיע ל-k, אז אני צריך לחלק, להכפיל ב-k. אז ברור שזה כפול זה, זה מה שכתוב פה. זה כפול זה, ה-K פלוס, סליחה, ה-K פלוס 1. ה-K פלוס 1 מצטמצם האחרון, נשאר ה-K. וזה כפול זה, ה-N פלוס 1 האחרון מצטמצם ונשאר ה-N. עצרת, אוקיי? וזה נשאר זה. אוקיי? אותו דבר גם פה. מה אנחנו רוצים פה? אני רוצה עכשיו לראות, כדי להגיע מפה לפה, מה אני צריך לעשות. אני צריך לחלק ל-N פלוס 1. במחנה. מה אני צריך לעשות לאזן כדי להגיע מפה לפה? אין, זה באחד יותר קטן מזה. אוקיי, אז אני צריך להכפיל את המונה ב-n מינוס k. נכון?
אם אני אכפיל את זה בזה, n מינוס k האחרון, נצמצם עם n מינוס k האחרון, זה האיבר שלפניו והכל יסתדר. זהו. אז מה שנשאר להראות כדי שהכל יסתדר, כי זה אני יודע בדיוק כמה זה, הדבר הזה זה בדיוק מה שרציתי להגיע, n פלוס 1 מעל k פלוס 1. מה שנשאר להראות שכל מה שיש בסוגריים האלה זה בדיוק 1, נכון? אז זה 1, למה לבדוק? זה ברור שזה 1. הלאה. אנחנו רוצים להוכיח שוב את הזהות הקומבינטורית. n מעל k ועוד n מעל k פלוס 1 שווה n פלוס 1 מעל k פלוס 1. אבל אני רוצה לתת הוכחה הקומבינטורית. אוקיי? עכשיו, בכיוון שהגענו למשהו יותר מתוחכם, אני רוצה לתת דרך מחשבה, איך מתקיפים בעיה שבה מבקשים מכם לתת הוכחה קומבינטורית לאיזו משוואה. יש לך שני אגפים למשוואה, סביר להניח שיש אגף אחד שיותר פשוט מהאגף השני, תסתכל על אגף פשוט ותנסה להמציא בעיה קומבינטורית שהאגף הפשוט הזה פותר אותו. והיה ומצאת כזה, כזאת בעיה קומבינטורית, אתה בחצי הדרך לפתרון. עכשיו נשאר לך להראות שיש עוד דרך אחד לפתור את הבעיה הקומבינטורית שהמצאת, שהדרך תוביל לאגף שמאל, לאגף השני, סליחה. ואז אם מצאת בעיה אחת שיש לה שתי דרכים שונות לפתור אותה, שתי הדרכים השונות הם אותה תשובה ולכן יש משוואה ביניהם. אוקיי, אז מה הבעיה הקומבינטורית? עכשיו יש לך כאן מקדמים בינומיים. מקדמים בינומיים צריכים להוביל אותך או להמצאת בעיה על בחירת תת קבוצה מתוך קבוצה, או על בחירה של מילה בינארית. איך שנוח לכם. מילה בינארית עם K1 ו-N אורך המילה, זה אותו דבר כמו לבחור K-אלמנטים מתוך N, בלי חזרות סדר לא חשוב. אוקיי, מי שנוח לו עם מילים בינאריות, מסתדר עם מילים בינאריות. אשתי כנראה מילים בינאריות, היא כל הזמן קוראת לי 0-1, אז אני מדבר, מבין שהיא מבינה בינארית. אז בואו נעשה מילה לפי מילים בינאריות. אז הבעיה שאנחנו רוצים להמציא, מספר ה... מילים הבינאריות באורך n עם משקל k. סליחה, באורך n פלוס 1, אני מצטער. באורך n פלוס 1 עם משקל k פלוס 1, עם משקל מספר 1 עם k פלוס 1, 1. אוקיי? אגף ימין, טריוויאלי. נשאר אגף שמאל. ברור שהאגף ימין טריוויאלי, כי ממנה המצאת איתה. אוקיי? מספר המילים הבינאריות, באורך כזה, במשקל כזה, זה מעל זה, נוסחה שאנחנו יכולים להשתמש. מסתכל בצד שמאל, אני רואה שהפעם מהמילה הבינארית הזאת אחד הביטים לא במשחק. בלי לאבד כלליות נליח שהביט הימני ביותר. אוקיי? הביט הימני לא במשחק. עכשיו אני צריך לבחור משהו משאר הביטים. זאת אומרת שהלכתי והסתכלתי על האפשרויות והפרדתי אותם לפי המצב של הביט הימני. מה יכול להיות המצב של הביט הימני? או שהוא אחד או שהוא אפס. יש עכשיו את כל התמונות של החבילה הזאת, כל המילים הבינאריות ביד, אומר לך כך, בערימה אחת של תמונות, תשים את כל אלה שהביט הימני ביותר הוא 1, ובערימה השמאלית תשים את כל אלה שהביט השמאלי הוא 0. תספור כמה שיש פה, אתה אמור לקבל אחד מאלה, תספור כמה שיש פה, אתה אמור לקבל את השני. אם זה מה שעשית, סיימת. אז אוקיי, אז נסתכל על הביט הימני. או שהביט הזה 0, או אחד. או. המילה או אומרת שזה בסדר. חיבור. מה שייתה התשובה פה, ומה שייתה התשובה פה,
אני צריך לחבר. אם הביט הזה הוא 0, כמה אחד הם צריכים להיות פה? בחלק הנותר? עדיין K פלוס 1, כי לא בזבזו לי את האחד הזה. כתוב פה 0. אם הוא 0, אז נשארה מילה בינארית. באורך N ומשקל K פלוס 1. לכן, כמה כאלה יש? N K פלוס 1. או כתוב פה 1. אם כתוב פה 1, אז עדיין המילה שנשארה היא באורך N. אבל כמה אחדים יש בתוך המילה הזאת? אחד מהם הלך. מתוך ה-K פלוס 1, אחד הלך K. או, אז נשארה מילה, המילה שיש פה, באורך N. ומשקל K. או אתה באפשרויות האלה, או אתה באפשרויות האלה. אין אפשרויות אחרות. לכן, הסכום שלהם זה גם פתרון לבעיה שהבאתי. אהה, זה גם פתרון לבעיה. קודם הבאתי פתרון א', עכשיו הבאתי פתרון ב'. פתרון א' חייב להיות שווה לפתרון ב'. שאלות? הפסקה.